בדד אכפור יבעדר בגודל של ציפור בדד רק אכפור ואכפור ואכפור. איזה שעבוד פה ממש בוא'נה ילפת, מצאתי 10 שקל. Oh. Show me. Oh man. New Ellie? Oh. מהתקופה הקלקולטית. קלקולטית. Oh man. עזוב בחייאת. סמי. למה זרקת? עזוב אותך, נו בחייאת, אפילו כיף אפשר לקנות בזה. אוקיי. וואו. So, סמי, תאמר לי, מה בעצם הביא אותך אליי? קו 404. ירדתי שם בלטרון מול מנזר הג'אדסטומים, המשכתי הלאה אוקיי, סורי. אני התכוונתי, מהם הנסיבות המצערות שבגינן נשלחת אליי לעבודות האלה פה? אגיד לך את האמת, לפלפת. רק את האמת. נסיבות מאוד מצערות. עם נימה טרגית אפילו. יום אחד היה ערב. ככה נזדמן לי באופן ארעי פתאומי לעבור ליד איזה חנות תכשיטים מסוימת. נקרא לנו. אוקיי. איך שאני עובר ככה אני נקלע לשוד מנושק. סליחה? מלשון נשק. got you. Go on. בקיצור, אני חילצתי את עצמי לעזרת הבוחר והתאבדתי חזיתית גופנית עם השודד. אגב, הוא שכן שלי, לא משנה, נקרא לו צדיק. קיצור, הגיע משטרה, בלגנים, זה, לקחו טביעות אצבעות. בינתיים צדיק נעלם. אז מה עשית? באותו זמן לא חשדתי. מה, אני חשדניסט? לא חשדתי. רק בדיעבד מה מתחשף בפניי? הצדיק תפר עליי תיק. טוב, הרשיעו אותי במקומו. סיפור, זה נשמע לי ממש חוסר צדק משווע. האם לפחות ניסו לספר את גרסתך בפני המשטרה, בית המשפט, עורך דין? נראה לך? מה, אני מלשין? על הכבוד שלי. חוץ מזה... אתה לא מכיר את צדיק. מייקל ג'ורדן, נפוליאון לידו. אני מכיר את זה. אצלנו בארכיאולוגיה אומרים כמו למשל אוג מלך הבשן, עגלון מלך מואב, מוטיב דוד וגוליית, חזקים נגד חלשים. טוב ילפת, נסחפת. אוקיי, סורי. תשמע, אם זה מנחם אותך, אתה לא הראשון בהיסטוריה שסובל מהלשנה. ממש פה, באזור הזה, קרה אחד המקרים הטרגיים ביותר של התנ"ך בגלל מלשין אחד. אולי הוא קרוב של צדיק. תגיד, ידוע לך אם המלשין שלך היה ג'ינג'י במקרה? בואו נגיד שזה לא היה מאוד רחוק מזה.